Hashem, Brooklyn, New York. Shalom uvracha. B'mayne al ha'idasam mikvias zman chasanasam liyoyim.
הנני בזה להביע בחסד בחס מזל טוב מזל טוב ושתהיה בשער טוב ומצנחס ויבנו בייס בישראל בניין עדי עד על יסוד יעתר והמצוות כפי שהם מיורים במויר שבתוירו זוהי תוירס החסידוס וברכס מזל טוב מזל טוב צימו וחסים הטוירו צימו סייף קודשם Nice.